אתם ינשופים ברדיו אורנים, 103 FM, איתי באולפן זוהר מור. אז אנחנו מדברים פה על אימון לילדים ובני נוער. בואי, מה זה אומר? למה ילדים צריכים אימון? לילדים, כמו לאנשים קטנים, יש קשת של מגוון של אתגרים, ובפרט תלמידים. הנה, אתה מספר שהיה לך. אז במיוחד לתלמידים עם הפרעות קשב וריכוז. להם יש בדרך כלל דימוי עצמי נמוך, הם שומעים המון הערות, מקבלים בבית ספר שלל תפקודים שהם קשים להם, והרבה פעמים יש בעיות חברתיות, מלבד הלימודיות. ואז הילדים האלה זקוקים להעצמה ושליטה בתגובות שלהם. בואי נחלק את זה רגע לנושאים. אנחנו מדברים על קשיים בלימודים, נכון? קשיים בלימודים זה אני לא מצליח להתמודד עם האנגלית או עם החשבון. נכון. זה סוג הבעיות? כן, אבל אז הם לא באים אליי, הם באים למורה עזר. מורת עזר. אז את מתכוונת בעצם לבעיות שנובעות מזה. כן. נכון? בעיות של דימוי עצמי, בעיות של לחץ לפני מבחנים, הם לא מאמינים בעצמם. אוקיי, אז זה תחת הגדרה של קשיים בלימודים. כן. אנחנו מדברים על קשיים חברתיים. כן. מה זה? הרבה פעמים הם לא יודעים לאזן את התגובות שלהם. הם לא יודעים לקשור קשר. למתן את התגובות שלהם. זה יכול להיות גם בחברה, עם בני גילם, וגם בקרב משפחה לדוגמה. בכל חברה שהיא. אוקיי. וקשיים רגשיים. נכון? קשיים רגשיים אנחנו גם... קשיים רגשיים, בטח. מה זה? זה יכול להיות פחדים, זה יכול להיות, כמו שאמרתי קודם, דברים שקשורים ללחץ לפני מבחנים, שלל דברים שקשורים לדימוי עצמי. איך מתנהל תהליך כזה של אימון? המתאמן מגיע בדרך כלל, ההורים פונים, הם בדרך כלל פונים אחרי שהם שמעו מהבית ספר את המורה, אחרי יום הורים או בתחילת שנה, והם יותר יודעים במה להתמקד. הם מזהים את אותו קושי שרואים בבית ספר, הם נתקלים בו בבית. אם זה חוסר ארגון, אם זה, כמו שהזכרתי קודם, שליטה. הם מגיעים אליי, ובדרך כלל יש להם רצון לשפר או לשנות, לעבוד על דבר, והם לא רוצים לקחת את הילד לתהליך ארוך אצל פסיכולוג, או מטפל כזה או אחר. אימון הוא בדיוק בשבילם. הוא קצר טווח, בדרך כלל 15 מפגשים, פעם בשבוע שעה, וכמובן שיש כאלה שממשיכים את הדרך ונשארים עוד ועוד. היו אצלי כאלו שנשארו מעל שנה. זאת אומרת, כל פעם מתחילים תהליך ומסיימים אותו ושוב, וכך הלאה, 3-4 סבבים כאלה של תהליך. בואי נדמיין, למשל, מצב תיאורטי לגמרי, שאני זה ילד שקיבל 72 בטבע, והוא רגיל לקבל 100 כל הזמן, ואני מגיע אלייך תהליך של אימון. מה את עושה איתי? קודם כל אנחנו מסתכלים על מה אתה באמת רוצה ומה חשוב לך. לאט לאט אתה מבין שלא הציון הוא הדבר החשוב, אלא הדרך, התהליך. אני מבין את זה בזה שאת מדברת איתי על זה, או עושה איתי איזה תרגיל? איך אני אגיע למסקנה הזאת? זהו, אם אתה ילד בכיתה ד', אז יש לי שלל כלים שקרובים לעולמם. עצם זה שהייתי מורה הרבה שנים, ובכלל אני מאוד אוהבת ילדים, אז גם המצאתי משחקים שמתאימים להם. זה יכול להיות קלפים, זה יכול להיות סיפורים ושירים,
זה יכול להיות משחקים כמו ששיחקתי היום עם מתאמנת בכיתה ז', שזה היה סולמות וחבלים. הסולם הוא מה מעלה אותי בדרך אל המטרה, והחבלים מה מוריד אותי, מה מונע ממני.